כבוד מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, רבי יאשיהו יוסף פינטו, שחידה. בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה בשמחה, הצלחה בישועה בסייעתא דשמיא גדולה. כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח בעזרת השם. שבוע חדש, שבוע טוב, שבוע מבורך. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו הרבה שפע, הרבה ברכה. זה לילה של הילולה של שמואל הנביא. שמואל הנביא היה קודש קודשים, משה ואהרון וכהניו, ושמואל בקורא שמו, קוראים אל השם והוא יענם. משה ואהרון וכל הכהנים, משה ואהרון וכל הצדיקים, חז"ל אומרים, בצד אחד במשקל, שמואל וקורא שמו, קוראים אל השם והוא יענם. הכוח של שמואל הנביא הוא כוח גדול, הוא כוח מקודש, הוא כוח גדול ביותר, שיש בזה כוחות עצומים ביותר. אז בזכות שמואל הנביא של הלילה הקדוש הזה, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יפתח לנו שערי שמיים, יפתח לכולנו הצלחה וברכה, ישועה ושמחה גדולה. אנחנו גם בעזרת השם מחר נזכה להיות בקבר של הבעל שם טוב, בקבר של רב לוי יצחק מברדיצ'וב, בקבר של רבי נחמן, ובעזרת השם נעתיר ונתפלל בעד כולנו שיהיה בעזרת השם ישועה ושמחה, הצלחה וברכה, ונזכה לכל הטוב בעזרת השם. אולי ננסה לפרש ולומר, בעזרת השם בשבוע הבא זה חג השבועות, חג מתן תורה, דבר שהוא פלא גדול. איך הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה? מה הקדוש ברוך הוא מתחיל בנתינת התורה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוציתיך מארץ מצרים. צריך להקשות קושייה פשוטה שכל המפרשים שואלים אותה. הקדוש ברוך הוא היה צריך להתחיל את התורה ולומר, אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי את העולם. מה יותר מזה? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, את השמיים, את הארץ, את הים, את החיות, את הבני אדם, אשר בראתי את העולם. מדוע הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוציתיך מארץ מצרים? למה הדגשה היא על יציאת מצרים? למה הדגשה היא לא על אשר בראתיך, השם ברא את העולם? למה על זה לא הדגשה של בריאת העולם, של נתינת התורה? אם אפשר בבקשה לא להפריע. למה ההדגשה היא לא הדגשה על בריאת העולם? למה הדגשה היא על יציאת מצרים? צריך לתת את ההדגשה על בריאת העולם ולא על יציאת מצרים. למה הדגשה על יציאת מצרים ולא על בריאת העולם? אלא אולי חשבנו לפרש ולומר כך. באירופה לפני הרבה שנים, בליטה, התחילו לעשות את בית המוסר. מה זה בית המוסר? היה ישיבות כמו בתי כנסת, שרבנים היו יושבים שם ונותנים דרשות ונותנים מוסר. זה היה בית המוסר, היו קוראים לזה. למה התחיל בית המוסר? מה קרה שהחליטו להקים את הישיבות המיוחדות האלה שקראו להם בית המוסר? למה הקימו את זה? למה החליטו להקים את זה? אז יש סיפור שבגלל זה קם בית המוסר. ומה הסיפור הזה? מסופר שכך. לפני הרבה כמה מאות שנים, 200 או 300 שנים, היה אדם שהיה עוזר של סנדלר. היה אדם סנדלר שהיה לו עוזר. והעוזר הזה היה איש פשוט ביותר. אדם פשוט שהוא בסך הכל עוזר של סנדלר, שהעבודה שלו עבודה פשוטה ביותר, אין לו פרנסה, בקושי מתפרנס. העבודה שלו להיות עוזר של סנדלר. והאיש הזה היה פשוט מאוד.
יום אחד הקדוש ברוך הוא העיר לו פנים, ואותו עוזר סנדלר נהיה עשיר גדול. איפה שנגע היה מצליח, היה מוצלח, הרווחה, הצלחה, שפע גדול, אותו אדם נהיה עשיר מופלג שאין כדוגמתו. מי שיש לו כסף, גם יש לו דעה, בעל הבעה ובעל הדעה, אותו אדם נהיה חשוב מאוד, נהיה אדם מכובד מאוד בקהילה, כולם כיבדו אותו, כולם אהבו אותו, הוא נהיה איש חשוב ביותר. לאט לאט התקדם, התקדם, נהיה ראש הקהל, נהיה האדם החשוב ביותר בכל הקהילה כולה. הרב של העיר, היה לו בת שהגיעה לשידוכים. מי התחתן? הבת של הרב, מי תתחתן? התחתנה עם אותו סנדלר, עוזר סנדלר לשעבר, עם הבן שלו התחתנה הבת של הרב. אותו אדם, סנדלר לשעבר, עשה חתונה מפוארת ביותר. סכום עצום ביותר שאין כדוגמתו, השקיע אותו אדם על החתונה. אין מי שלא הוזמן לחתונה, כל הראשים של הקהל מכל הקצוות של המדינה הגיעו, כל הרבנים של הדור הגיעו, היה חתונה מפוארת ביותר. מתי שלקחו את החתן ואת הכלה לתחת החופה, עמד אדם שגם היה עשיר, אבל לא עשיר כמו הסנדלר לשעבר, שנהיה עשיר מופלג, ורצה לבזות את אותו סנדלר לשעבר בפני כולם. הביא נעל קרועה, ובפני כולם התחיל לצעוק לו ולומר לאותו אדם, הנעל שלי קרועה, פעם הבאתי לך אותה לפני 10 שנים לתקן אותה, לא עשית אותה טוב. אולי עכשיו בבקשה תתקן לי את הנעל. אתה סנדלר, אתה איש פשוט, אתה סנדלר בסך הכל. אולי עכשיו תבוא ותתקן לי את הנעל הקרועה שלי. אותו אדם הסמיק, הלבין, התבייש, היה בבושה גדולה, לא הספיק לדבר מילה, נפל על הרצפה. הביאו מהר רופאים לבדוק מה קרה, לאט לאט התברר לכולם מה קרה, אותו אדם קיבל התקף לב, התדרדר ומת. באותו חתונה, במקום להיות שמחה וצהלה ויום גדול ויום שמח ביותר, נהיה יום של אבל, אותו אבא של החתן שהיה עשיר וכו', ואדם חשוב ביותר, אדם טוב, אותו אדם נפטר מן העולם, אותו אדם מת מן העולם. צער גדול שאין כדוגמתו. עמדו הרבנים באותו זמן והתקינו לעשות, עמדו הרבנים והתקינו לעשות בית המוסר. מה זה בית המוסר? בית המוסר מקום שכל היום רבנים יבואו, ייתנו דרשות, ייתנו לאנשים חיזוק ביראת שמיים, חיזוק במוסר, חיזוק במידות טובות, זה יקרה בית המוסר. ומאז נוסד בית המוסר. אחד הרבנים פעם ישב וחשב ואמר, מתי יוצא כזה סיפור? שמישהו קם וצועק בחתונה לאבא של החתן, אתה סנדלר, אתה איש פשוט, מתי יש כזה סיפור? פעם בדורי דורות. לא שמענו בחיים שלנו שהיה כזה סיפור לא לפני שנה, ולא לפני 20 שנה, ולא לפני 50 שנה. אנשים כאלה שעושים כאלה מעשים, אין אותם בכל יום. אז בגלל בן אדם כזה שפל שקם וביזה וגרם למוות של אדם, להקים את כל בתי המוסר, להקים את כל הדבר הזה, בית המוסר בשביל כזה דבר, להקים כזה דבר, למה ככה עשו הרבנים? להקים בית המוסר בשביל שמישהו קם בחתונה ופגע באדם, בשביל זה להקים את בית המוסר, למה עשו את זה הרבנים? אז הרב הזה תירץ ואמר לאותו אדם ששאל שאלה, בית המוסר לא קם לאנשים שלא יקללו אנשים בחתונות, אלא בית המוסר קם בשביל אנשים שאם יקללו אותם לא ייפגעו ולא ימותו מצער. בשביל זה קם בית המוסר. לא בשביל אנשים שלא יצעקו ויקללו, כי זה אדם שפל, אדם בלי רמה, אדם בלי כבוד, אדם בלי כלום. בית המוסר קם בשביל אנשים שאם יבזו אותם ויביישו אותם וישפכו את דמם, לא ייפלו וימותו, אלא יהיו חזקים באופי ולדעת ונפשי לאפר לכל תהיה, שגם אם יבזו אותך ויביישו אותך ויפגעו בך ויעשו לך כל דבר קשה ביותר, אתה תדע להיות חזק, לא ליפול, לא להישבר, לא ליפול ברוחך ולא להתדרדר בכל הטוב שהשם נתן לך. לכן הקימו את בית המוסר. אז על פי הסיפור הזה חשבנו לפרש ולומר, איך הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה? אנוכי השם אלוקיך שהוצאתיך מארץ מצרים. קדוש ברוך הוא נותן לנו מוסר ראשון, יהודי, אנוכי השם אלוקיך. תמיד לא משנה איפה תהיה, העשיר הגדול, הפשוט, החשוב, האדם המכובד, הלא מכובד, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. היית פעם עבד בארץ מצרים. מישהו עבד ומוכן בנפש שלו לקבל את הכל. אדם שהוא עבד, הנפש שלו מוכנה לעמוד בכל בושה, בכל ביזיון. הוא עבד, הוא לא איש חשוב. אנוכי השם אלוקיך שרציתיך מארץ מצרים. זה ההתחלה שלנו, היינו עבדים.
אנחנו היינו עבדים בארץ מצרים, אין לנו על מה להתגאות ואין לך על מה להתגאות, ואתה צריך לבנות את הנפש שלך, ונפשי לאפר לכל תהיה. כל דבר, כל מציאות, כל פגיעה, כל צער, כל יגון, כל הנחה, ונפשי לאפר לכל תהיה. ביום חמישי בשיעור, אחד אנשים שאל אותנו, אדם שמישהו פוגע בו והוא רוצה לכעוס, אבל הוא לא צועק את הכעס שלו, והכעס שלו פנימי, האם גם זה נקרא כעס? ודאי שזה נקרא כעס. הפירוש שלא לכעוס, זה כמו שלוקחים לפית של אש וזורקים אותו במים. הלפית לא ממשיך לדלוק בתוך המים, הוא נכבה במים. מה זה לא לכעוס? לא לכעוס זה לא הפירוש שהכעיסו אותך ואתה לא מכה אדם, או לא מקלל אדם, או לא מבייש אדם. זה לא נקרא לא לכעוס. אם כעסת בתוך עצמך והצטערת בתוך עצמך, רק בלמת את הכעס, זה לא נקרא שלא כעסת. כעסת. אבל בלמת, לא עיקית, או לא קיללת, או לא ביישת, זה עוד עניין. לא לכעוס הפירוש כמו אדם שלוקח לפיד של אש וזורק אותו במים, ואיך שהלפיד נוגע במים הוא נכבה. זה הפירוש לא לכעוס. אדם לא לכעוס הפירוש, אתה לא תכעס אם הכעס מגיע עד אליך ויש לך על מה לכעוס. אל תכעס, תבלום את הכעס שלך, שזה יבלע בתוכך כמו שזורקים לפית של אש לתוך מים, והוא נבלע ולא קורה מזה כלום. אנוכי השם אלוקיך, לא אשר בראתי את העולם, זה השם לא אומר, אלא אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מי אתה? היית בארץ מצרים, היינו עבדים, זה היסוד שלנו, זה ההתחלה שלנו, משם התחלנו, ולא משנה איפה ומה, תמיד אפשר לחזור להיות יותר מזה. לכן אנחנו אומרים, הרבה פעמים אנשים באים אלינו, ואומרים לנו, הרב, פעם הצלחתי בחיים, פעם הייתי עשיר, פעם עשיתי עסקים, פעם עליתי, פתאום אני לא מצליח, פתאום אני לא עולה, למה, מה קרה, למה פעם הצלחתי והיום אני לא מצליח? כמה פעמים חשבנו על זה? מה קרה שפעם הצלחת והיום אתה לא מצליח? כי פעם היה לך אמונה חזקה והקדוש ברוך הוא. מתי שהיה לך אמונה, ידעת לקחת סיכונים. מתי שנגמרה לך אמונה ויש לך כבר כמה פעוטות בכיס, אין לך אמונה לסכן אותם. אתה אומר, אני לא אסכן אותם. אתה אין לך אמונה בקדוש ברוך הוא, אתה לא עושה כלום, ואז אתה מפסיד ונשאר איפה שאתה, ולא עולה לאף מקום. מי שעזר לך בפעם הראשונה להרוויח, הוא יעזור לך בפעם השנייה להרוויח. מתי שהאמונה של האדם נגמרת בקדוש ברוך הוא, והוא מתחיל לחשוב עם השכל ואומר, איך יהיה ומה יהיה, ואם אני אפסיד את זה, זה כבר יש לי, זה אולי לא יהיה לי, אז האדם מתחיל לעצור בכל הדברים. כשהיית צעיר ולא היה לך מה להפסיד, היה לך יותר אמונה. והאמונה הזאת נתנה לך ללכת ולהתקדם ולהצליח. מתי שנהיית כבר חכם עם כמה פרוטות, אז האמונה שלך יורדת. האמונה שלך היא בפרוטות שיש לך בכיס, ולא אמונה בקדוש ברוך הוא. מתי שהאמונה היא בפרוטות בכיס, ולא אמונה בקדוש ברוך הוא, שם נעצר ההצלחה של האדם. מי שעזר לך פעם, ימשיך לעזור לך. מי שהושיע אותך פעם, ימשיך להושיע אותך. מי שגאל אותך פעם, ימשיך לגאול אותך. אבל אם אתה מתחיל לדאוג לעצמך, וחושב על עצמך, וחושב איך אתה, ומה אתה, ולמה אתה, שם נעצר ההצלחה שלך, שם נעצר כל הדברים הטובים שלך. לכן אדם צריך לדעת את היסוד שלו. אדם היה עבד, ומשם יצאנו, ומשם התחלנו, ומשם בנינו, ומשם עלינו, ומשם הגענו לכל מה שהגענו. ואם אדם כך לא מסתכל על חייו, הוא מאבד את כל חייו. איפה האדם צריך להיזהר זהירות גדולה ביותר? אמרנו כמה פעמים. יש לנו שכל ויש לנו רגש. מתי שאדם אומר אומץ לב, כמה פעמים פירשנו מה זה אומץ לב? למה לא אומרים אומץ שכל? הרי צריך לומר אומץ שכל, למה אומץ לב? למה מתי שרוצים להגיד על אדם שהוא אמיץ, אומרים האדם הזה יש לו אומץ לב, למה לא אומץ שכל? אז פירשנו כמה פעמים ואמרנו, הלב יש לו אומץ, כי הלב הוא לא חושב בשכל, הוא חושב עם הלב, עם הרגש. השכל אין לו אומץ. מה זה השכל? השכל זה כמו סוחר. הסוחר אומר, זה כבר יש לי, למה אני אקח סיכון? השכל אף פעם לא לוקח סיכונים בחיים. השכל נזהר, השכל לא רוצה סיכונים, כי יש לו מה להפסיד. הוא אומר, זה יש לי כבר, אני לא אסכן את עצמי. איפה יש אומץ? בלב. הלב אין לו שכל, הלב זה רגש. לכן אומרים אומץ לב ולא אומץ שכל. הלב יש לו אומץ, לשכל אין אומץ. השכל מה שיש לו הוא רוצה לשמור עליו, שיש שלו, לא רוצה לקחת סיכונים לאבד אותו. לכן אומץ לב בלב, יש את האומץ, ואדם צריך לשים עם האומץ של הלב את השכל של העיניים, שזה העיניים השכל, לראות איפה הגבול, מה לעשות ומה לא לעשות, לתת לשכל, ללב ללכת, אבל עם גבולות של השכל. אבל אדם
ששם את כל מהותו וכל חייו על השכל, בסוף הוא יאבד את הכל. השכל יסגור אותו ויסגור אותו, ויזיר אותו ויעשה לו חשבונות, ואיפה שמתחיל חשבונות, שם מאבדים את הכל. איפה שיש ברכה, אין חשבון. איפה שיש חשבון, הברכה מתחילה ללכת. לכן, מתי שאדם רוצה ברכה, כמה שפחות תספור. מתי שאתה מתחיל לספור, שם הולך הברכה שלך. אפילו שרוצים לספור מניין בבית הכנסת, לא סופרים 1, 2, 3, אסור. זה עושה עין הרע. הושיע את עמך, עורך את נחלתך, ככה סופרים יהודים. מתי שאדם סופר דבר, הוא שם על הדבר הזה עין הרע ועוצר את הברכה של הדבר. ככה יש גמרא במסכת בבא בתרא שהגמרא מספרת. הקדוש ברוך הוא שלח מלאך ואמר למלאך, לך תמדוד את ירושלים ותסרטט את המידה של ירושלים, את הגבולות של ירושלים. הלך המלאך והתחיל לסרטט, באו מלאכים לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, למה יש כל כך ערים בירות בעולם, לא סרטטת את הערים הבירות? למה דווקא את ירושלים אתה רוצה לסרטט אותה? מיד שלח הקדוש ברוך הוא לעצור את המלאך ולומר, פרזות תשב ירושלים, פרזות הכל יהיה פרוץ, בלי סרטוט. איפה ששמים סרטוט, שם עוצרים את הברכה. איפה שאדם שם גבול, שם עוצר את הברכה. לכן אדם מתי שסופר אפילו את בשדה שלו, את התבואה, להיזהר שלא יראו. אתה אם כבר סופר, שאף אחד לא יראה. איפה שאדם מכניס עין ושכל ומחשבה ודברים של מחשבות, שם נעצר הברכה. אדם צריך ללכת בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. תמים תהיה עם השם אלוקיך בתמימות עצומה עם הקדוש ברוך הוא. ומתי שאדם הולך בתמימות ויודע את ההתחלה שלו ואת המקור שלו, עבדים היינו בארץ מצרים, אין לנו יותר מדי מחשבות, אין לנו יותר מדי דרישות, אין לנו יותר מדי בקשות, אין לנו כלום יותר מדי. תמימות עם הקדוש ברוך הוא, תמים תהיה עם השם אלוקיך, שם יש את הברכה. כי שם ציווה השם את הברכה, חיים עד העולם, מתי שיש תמימות אצל האדם. אבל מתי שאדם מתחיל עם מחשבות וחוכמות ודאגות ועניינים, הוא מאבד את הכל. איפה שאדם הולך בתמימות, הקדוש ברוך הוא, אשריתם ממדרך. מי שהולך בתמימות אשריו, אשריתי ממדרך, קדוש ברוך הוא עוזר לאותו אדם. תמיד אנחנו מספרים סיפור מפחיד. מסופר בזמן הארי הקדוש, היה בן אדם שעלה מספרד, שהיה אדם פשוט, לא היה חכם, לא היה גאון, איש פשוט, בקושי ידע להגיד אמן בבית הכנסת על הקדיש, בקושי הוא ידע איפה צריכים לומר אמן. יום אחד הוא בא לבית כנסת, הוא שמע בקריאת ספר התורה לחם הפנים, שבית המקדש היו מכינים לחם פנים, כל יום שישי היו מביאים לחם לבית המקדש, כביכול לחם להקדוש ברוך הוא, זה לחם הפנים. אותו אדם הלך לאשתו ואמר לה, אשתי, הקדוש ברוך הוא צריך לחם, תכיני בבקשה מהר שתי חלות טובות ביותר לכבוד הקדוש ברוך הוא. אשתו הלכה, טבלה, קידשה את עצמה, אפתה את הלחם, ניפתה טוב את הקמח, הכינה שתי כיכרות לחם הטובים ביותר שיכלה להכין. אותו אדם אמר, אני אתן את זה עכשיו לאלוקים. איך אני אתן לאלוקים? אותו אדם מחיכה בלילה, ביום חמישי בלילה, שאף אחד לא בבית הכנסת, נכנס מהחלון, פתח את ההיכל, שם בפנים שתי כיכרות של לחם, והתחיל לבכות ולומר, זה לכבוד אלוקים, שאלוקים יאכל את הכיכרות לחם האלה. טוב, אותו אדם יצא מהבית כנסת. הרב ביום שישי בבוקר בא להכין את הפרשת השבוע, לקרוא את פרשת השבוע, לראות שאין אף פסול בספר תורה, אף עוד לא כתובה טוב. הרב פותח את ההיכל, הוא מוצא שתי כיכרות לחם חמים, טובים, נראים טוב מאוד. לקח את זה לביתו, אמר, הנה השם שלח לי לחם לבית שלי. שבוע ראשון, שבוע שני, שבוע שלישי. בסוף הרב תפס את אותו אדם, שם את הלחם. הרב שאל את אותו אדם, מדוע אתה שם לחם בבית הכנסת? מה זה? אותו אדם אמר לרב, אני שם את זה לאלוקים, וכל שבת אני מסתכל, אני רואה שאלוקים אכל את הלחם. הרב צחק ואמר לו, אתה עושה דבר של טיפשות, הקדוש ברוך הוא אין לו גוף ואין לו דמות הגוף, מה אתה חושב ומה אתה עושה? תפסיק עם הטיפשות הזאת. הרב צעק עליו שיפסיק. מסופר שאותו שבת בלילה, אותו רב חלם מהשמיים שאומרים לו, שהקדוש ברוך הוא היה לו נחת מהלחם של האיש הפשוט הזה, נחת שאין כדוגמתה, ובגלל שהוא פגע בו ועצר את זה, לא יגמור את השנה. אותו רב נפטר באותה שנה. תמימות שיש עם הקדוש ברוך הוא, אדם שהולך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, בתמימות גדולה, אדם שהולך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר לו עזרה עצומה ביותר. מתי שאדם מתחיל להכניס חוכמה ושכל ומחשבה וכל מיני פלפולים בתוך דעתו, האדם מאבד את הברכה, האדם מאבד את הכל בצורה שאין כדוגמתה. אולי נפרש ונאמר דבר שחשבנו עליו בשבת קודש,
ושימח אותנו שמחה גדולה. הגמרא מספרת הרבה פעמים על גרים שבאו להתגייר. גר שבא להתגייר, גוי שבא להתגייר. חשבנו להקשות קושייה פשוטה. מה זה שאומרים גר שבא להתגייר? גם הגמרא אומרת גר שבא להתגייר. מה זה גר? צריך לומר גוי שבא להתגייר. גר הפירוש הוא כבר הוא גר, התגייר. שבא להתגייר, מה זה שבא להתגייר? למה אומרים גר שבא להתגייר? צריך לומר גוי שבא להתגייר. הגמרא לא אומרת סתם מילים, הרי מי כתב את הגמרא? התנאים הגדולים, האמוראים הגדולים, ידוע שכל שם של בן אדם שכתוב בגמרא היה בכוחו להחיות מתים. כל מי שכתוב בגמרא היה לו כוח לקחת מת ולהקים אותו על הרגליים, להחיות אותו. זה לא סתם אנשים, אין מילים סתם בגמרא, אין מילים סתם בדברי חז"ל, כל מילה יש בה סודי סודות גדולים ביותר. אם כך, מה זה גר שבא להתגייר? צריך לומר גוי שבא להתגייר. מה זה גר שבא? פעם ראשונה שמענו. נו, עד סוף השיעור, מישהו אמר לנו מה הדבר השלישי חלב. אנחנו כך משתדלים תמיד להשאיר שאלה שאנשים יחשבו על השאלה, יחדד את הדעת. ומי שלא זוכר, יהיה לו בושה, אני תלמיד חכם איך אני לא יודע. אז ככה ילמד פעם הבאה יותר טוב. הרב, גם המעשה יהודי. כמו שאמר זה צדיק. אז חשבנו על פי זה לפרש ולומר, שרה אמנו הניקה את כל הילדים שבאו באותו זמן, ממילא לאברהם, הניקה שרה, שרה אמנו הניקה ילדים. אז כל ילד ששרה אמנו הניקה, בסופו מה יצא ממנו? יהודי. כי נשאר בתוכו הקדושה של שרה אמנו. וכך אנחנו רואים, מתי שמשה רבנו רצו להכיל אותו חלב, מתי שמשה רבנו רצו להכיל אותו חלב במצרים, משה רבנו לא רצה לאכול חלב. הכוח הזה של האכילה של שרה אמנו של החלב, פתח את כל הליבות של אותם ילדים ששתו מהחלב הזה, שבסוף ממנם ובניהם ובני בניהם, ועד סוף כל הדורות, יתגיירו ויחזרו בתשובה. אז לכן, גר שבא להתגייר מהפירוש הוא כבר גר, יש בליבו כבר את הגירות, שבא להתגייר זה הכוח שמקרב אותו לגירות. ופה רואים יסוד גדול, דבר שמתחיל עם ברכה, אפילו שעוד לא הסתיים, בסופו הסתיים. ועל פי זה אפשר לפרש ולומר, קושייה חזקה שהנועם אלימלך שואל. נועם אלימלך זה קודש קודשים, אי אפשר להבין את הגדולה והקדושה של הנועם אלימלך. הנועם אלימלך שואל קושייה חזקה ביותר. הגמרא מספרת, שהיה פעם אחת ביתו של רבי חנינא בן דוסא חלתה וכו', רבי חנינא בן דוסא התפלל והתרפתה. הנועם אלימלך שואל, הקדוש ברוך הוא עשה אותה חולה, מה אתה רבי חנינא בן דוסא מתפלל ומבריא אותה? אם השם רוצה שהיא תהיה חולה, אז מדוע אתה מבריא אותה? הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תהיה חולה, למה הרב מתפלל ומבריא אותה? ועל פי זה הקושייה הזאת היא הרבה שאלות. אדם אין לו פרנסה, הולך לרב, שהרב יתפלל עליו. השם עשה שלא יהיה לו פרנסה, למה הרב אתה מתערב? אדם חולה, הולכים לרב, הרב מברך אותו שיהיה בריא, למה אתה חולק על הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עשה אותו חולה, למה אתה הולך לרב שיתפלל שיהיה בריא? ככה שואל הנועם אלימלך. אדם אין לו ילדים, הולכים לרב להתפלל, והאדם נפקד בבנים, איך זה חולקים על הקדוש ברוך הוא? נו צדיקים, יענה לנו תשובה צדיקים. קושייה חזקה של הנועם אלימלך, כבודו לנכד של בית יוסף. לא, לא, זה לא אתם, זה... מה רוצים לומר? הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. מתאווה, אבל למה... נגד הקדוש ברוך הוא עשה אותו אני. למה להתפלל שיהיה עשיר? הקדוש ברוך הוא לא נתן לו ילדים. למה להתפלל שיהיה ילדים? למה? מתאווה טוב, אבל למה? נשאר צדיקים, אנחנו לא מרגישים טוב, כן? מלך שכועס על הבן שלו ושם אותו באיזה מקום, זה תשובה שהגמרא מספר, רבי עקיבא, זה גמרא, זה גמרא. אבל בכל אופן, יפה זה טוב. הקדוש ברוך הוא עשה אותו אני, למה אתה מתערב לשם? איזה כוח אתה מתערב לשם? רבי חיים צדיק, כן? אתם יודעים את התשובה של הנועם אלימלך מתרץ? כן? אז כלכל אתם רואים, הטוב צריך להיות והטוב הוא חלק ממנו. יש מקטרגים שמפריעים, הכוח של הצדיק מוזיז את המקטרגים. מה זה השם לא רוצה את זה? מה זה השם לא רוצה? מה זה קשור למקטרגים? לא, לפעמים יש לאדם קטרוג. האדם צריך להיות לא טוב,
אדם צריך להיות לו הכל טוב, ויש קטרוג שעוצר אותו, וכביכול התפילה מוזיזה את הקטרוג. זה תשובה, זה טוב. רבי רחמים צדיק, מה אתם חושבים? רמי ארוני הוא מהאור של הישיבה, מהקדושים והטובים של הישיבה. יש לכם תשובה צדיק? אם לא אתם, אז הבן הצדיק. נו, הבן הצדיק. אז יראו תשובה שהנועם אלימלך אומר, תשובה מפחידה. הנועם אלימלך אומר כך, מתי שיש לבן אדם צרה, אין לו ילדים, או שיש לו מחלה, או שאין לו פרנסה, או כל דבר מסוים. אם הוא הולך לצדיק והצדיק מתפלל ויש לו ישועה, סימן שמכתחילה היה צריך להיות לו ישועה. אלא רק יש משהו שאין איזה מחסום, שאין איזה כוח לפרוח. כמו שאמרתם, אין מקטרגים. יש מחסום, יכול להיות שהוא גם ימות בלי שיהיה לו את זה. אבל כמו נאמר, שמים זרע באדמה. אם לא ישקו אותו, זה לא יגדל. לפעמים יש אדם שהפרנסה שלו, אם לא יהיה רב שיתפלל, היא לא תצא. אם צריך להיות לו ילדים, אבל אם לא יהיה רב שישקה את זה בתפילה, לא יהיה לו ילדים. צריך להיות לו רפואה. אם לא יהיה רב שישקה את זה, לא יהיה לו רפואה. הרפואה, הפרנסה, הישועה של אותו אדם היא מהשקיה של רב. ואדם שאין לו משקה, לא יקבל את זה. אומר הנועם אלימלך, לכן מה שהולכים לרב לקבל ברכה, זה לא אומר שזה חוסם, שזה חולק על אלוקים. הברכה של הרב זה משקה שתצא הישועה. ויש אדם שישועה כבר, הוא לא צריך, ילדים כבר יש לו את זה. יש לו פרנסה, אצלו הבעיה היא במקום אחר שהוא צריך את הישועה בצורה אחרת. אבל לכן, על פי זה, מתי שאדם הולך לקבל ברכה, זה ישועה שרק השקיה שמשקים שהברכה תצא. זה דבר מפחיד, הנועם אלימלך אומר את זה, זה דבר מפחיד שאין כדוגמתו. ומאיפה אפשר להביא עוד ראייה בתורה הקדושה? אפשר להביא ראייה ממה שכתוב אצל בועז ונעמי. בין כמה היה בועז, מתי שהתאברה ממנו נעמי? בין כמה? מדרשים, בין כמה היה? 80. בת כמה הייתה נעמי? 40. והתאברה ממנו, ולפני כן לא הצליח ללדת ילדים. בזכות מה ילד ילדים? בזכות שמתי שהוא עמד שמה, ואמרו שהיא תהיה כרחל וכלאה וכו', שהקימו בית, וכל החכמים אמרו אמן, בזכות האמן הזה זכה לבנים. עד אותו זמן לא היה מי שבירך אותו בבנים. באותו רגע שבירך אותו ואמרו אמן, זכה לבנים. אדם צריך לדעת יסוד גדול, לפעמים אם אין תפילה על האדם, על פרנסה או על משהו מסוים, לא יהיה לו ישועה. עד שיש עליו תפילה, ואז האדם יש לו ישועה. כן, רבי משה צדיק. טוב, אולי עכשיו הילולה של שמואל הנביא. כתבנו בספר הראשון שכתבנו לפני 17-18 שנים, שאלה חזקה ביותר. כתוב שמי זה הייתה אמא של שמואל הנביא? חנה. חנה הייתה צדקת גדולה, חנה הייתה אשתו של אלי הכהן, חנה הייתה בוכה שהיא רוצה ילדים. מאיפה לומדים שמתפללים 18 בלחש? מחנה, רק שפתיה נאות וקולה לא ישמע, והחשבה האלי לשיקורה. חנה הייתה צדקת גדולה שאין כדוגמתה. וכתוב שחנה רצתה ילדים, לא היה לה ילדים. מה אמרה חנה? ריבונו של עולם, אם תיתן לי ילדים, טוב. אם לא תיתן לי ילדים, אני אלך להסתתר באיזה מקום, עם איזה איש, בעלי יחשוד בי שחטאתי, ואני לא אחטא. ומה כתוב בתורה? בעלה איש שחושד את אשתו, שהיא סטתה תחתיו, לוקח אותה לבית המקדש, נותן לה לשתות את המים עם השם של השם מפורש מחוק בפנים. ואם היא לא סטתה ולא חטתה, אם היא לא הייתה יולדת ילדים, היא תתפקד בילדים. אם הייתה יולדת ילדים מכוערים, תלד ילדים יפים. אם הייתה יולדת ילדים חולים, תלד ילדים בריאים. אמרה חנה, אם לא תיתן לי בן ריבונו של עולם, אני אלך להסתתר באיזה מקום עם מישהו, בעלי יחשוד בי, ואז אני לא אחטא, ייתנו לי לשתות את המים, ואז אתה תהיה חייב לפקוד אותי בבנים. כך אמרה חנה. צריך לשאול שאלה אין אפוטרופוס לעריות. מה זה? לחשוד, תגרום א' לבעלה שהיה צדיק גדול אל קנה לחשוד בה. למחוק את שם השם כי היא רוצה ילדים, למחוק את השם של הקדוש ברוך הוא. ואם היא תחטא אין אפוטרופוס לעריות. יש רש"י במסכת שבת מפחיד שאומר על אשתו של רבי מאיר בעל הנס. איך קראו לאשתו של רבי מאיר בעל הנס?
שמסופר על ברוריה שרבי מאיר אמר לה, תפסיקי לדבר עם התלמידים. היא הייתה מדברת עם תלמידים כל היום, מתווכחת איתם. היא הייתה תלמידה חכמה גדולה. מסופר שברוריה הייתה מניחה תפילין. אישה הייתה מניחה תפילין. ואמר לה רבי מאיר, תפסיקי לדבר עם התלמידים. ופעם אחת היא דיברה, והיה לה מחשבה לא טובה, והיא עלתה לגג וקפצה והרגה את עצמה. ברוריה, אשתו של רבי מאיר, קפצה מגג והרגה את עצמה. רש"י במסכת שבת. ואין אפוטרופוס לעריות, מה אומרת חנה? אם לא תיתן לי בן אני אסתתר, ואז הקדוש ברוך הוא יחייב לפקוד אותי בבנים, איך חנה אומרת כזה דבר? כך כתבנו בספר, לפני 17 שנים בספר שלנו, מי רוצה לענות על זה תשובה? דניאל צדיק, אנחנו אוהבים אותך הרבה דניאל, אהבה עמוקה עמוקה בלב של הרבה שנים. נו רבי דניאל? רבי דניאל אולי אתם לא זוכרים, לפני 15-14 שנים, לקחתם אותנו לירושלים לכולל שהחזקתם, ודיברנו שם דברי תורה, וזה מה ששארנו שם בכולל. אולי שכחתם זה כבר. נו, נו צדיק. לא, אולי אפשר להגיד, אז מה, שיבוא עד ראה אותם מסתתרים, אז תיקח את העד ותגיד בוא איתי, אני הולכת להסתתר. זה לא... אולי גם עוד אפשר להגיד ש... כבר אולי אפשר להגיד, טוב. כן, כן צדיק, נו רבי יובל. חשבתי לומר שדוד המלך אומר, לב וחזון מפעלות אלוקים, נורא עמדה בני אדם. ייתכן שחנה אמרה לקדוש ברוך הוא, אם אני צריכה לעבור ביזיון מסוים של כל התהליך של אישה סוטה, ורק אז אני אהיה זכאית לקבל בן ממך, אני מוכנה לעבור את הביזיון. ועוד איזה בן, שכתוב שכל יום הייתה יוצאת בת קול מהשמיים ואומרת, עתיד להיוולד ילד צדיק, ששמואל הנביא יהיה שמו. אבל מה אומרת שחנה לא קיבלה לבן הזה? היא אומרת, לתת הערכה זה לאנשים. מבין אנשים לא בולט, לא גבוה, לא נמוך, לא חכם, לא צדיק יותר מכולם. היא לא קיבלה לבן של הבת קול. חנה, היא קיבלה לשם שמיים. אז היא אמרה לקדוש ברוך הוא, אם אני צריכה לעבור ביזיון גדול, יש בן איש חי מפחיד על שמואל הנביא. ידוע שיש שתי סוגים של ישועה. יש בן אדם שיש לו בעיה ומתפלל השם שיושיע אותו מהבעיה. זה סוג של ישועה אחת. ויש סוג שני של ישועה שבן אדם לא התפלל תפילה מיוחדת והקדוש ברוך הוא נתן לו את הישועה. מה ההבדל בין אדם שהתפלל לאדם שלא התפלל? אדם שהתפלל והשם נתן לו, אי אפשר לקחת לו את זה. אדם שהשם נתן לו בלי תפילה, אפשר לקחת לו את זה. אז אומר הבן איש חי, ידוע שחנה, מתי שנולד שמואל, הקריבה אותו לאלוקים ונתנה אותו מגיל תינוק לאלי הכהן שיהיה גבאי שלו. יום אחד אלי הכהן ישב ושמואל הנביא הורה הלכה בפניו, אמר הלכה בפניו וכל המורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. אלי הכהן רצה לקלל אותו שימות. מה באה חנה ואמרה? על הנער הזה התפללתי. אם התפללתי עליו, אתה לא יכול לקחת אותו בכללה. מפה יסוד גדול. בן אדם שהשיג פרנסה, השיג בנים, השיג משהו על ידי תפילה, אי אפשר לקחת לו את זה. לכן אם יש לך פרנסה לא על ידי תפילה, אתה יכול לאבד אותה מחר. אם יש לך פרנסה שבאה בכוח של תפילה, על הנער הזה התפללתי, אפשר לקחת את זה. זה יסוד מפחיד, יסוד גדול מאוד. על הנער הזה התפללתי, אפשר לקחת את הנער הזה. אפילו שהוא פגע בך, אתה לא יכול לקטרג עליו, אתה לא יכול לקלל אותו, אתה לא יכול לקחת אותו. על הנער הזה התפללתי, אפשר לקחת את הנער הזה. רבי משה, תורה לפני הכל. מה צדיק? מישהו רוצה לומר עוד על זה דבר? רואים הכוח של התורה הקדושה. אין דבר שעומד ליד התורה הקדושה.
התורה הקדושה זה כוח גדול שאין כדוגמתו. אי אפשר להבין את הכוח ואת העמקות ואת הקדושה ואת הטוב שיש בתורה הקדושה. תורה הקדושה זה דבר מקודש ביותר שאין כדוגמתו.